ערב טוב לכולם, וברוכים הבאים ליום הולדת של אבא שלי טל ביבי. נעים להכיר, אני גפן, הילדה הכי אהובה עליו בעולם. בואו אני אספר לכם דברים שאולי לא ידעתם על אבא שלי. אבא שלי נולד בחיפה לפני 50 שנה. נכון שזה מזמן? הוא נולד לסבתא אתי וסבא בורלי. ויש לו עוד 3 אחים שהוא מאוד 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 אבל אוהב לבלות איתם. אבל בעיקר הם אוהבים לאכול מרק ופירס. לא לטעמי. כשהוא היה קטן הוא היה שובב גדול כמעט כמוני. אבא שלי המאמן הכי טוב בארץ ואני הכי אוהבת להתאמן אותו. אתם יודעים שהוא עשה יותר מ70 מרתונים? זה מלא. אתם יודעים שהוא גם אלוף? הוא בשלן מעולה, ואת החמים שלו אתם חייבים לטעום, חבל הזמן, פשוט מעולה. אבל הדבר הכי חשוב שהוא אוהב את כל המשפחה. אבא, אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך עד 120.